ازيك كل ايه؟ שלום, משה הלל. היי דודי. תספר לי, אתה היית אחד הכוכבים הגדולים בשנות ה-70, עם להיטים כמו "הנער עם הבנג'ו", "יעקב התמים", או בשמו "אל תירא ישראל", "המתדור", "אהבה בעשן" ועוד. תספר לי, איך קיבלת את הכינוי "הצנחן המזמר"? ובכן, שלמען הסדר הטוב הגיע הזמן שיפנימו וידעו את זה. לקראת, בוא נגיד, סוף שנת 66, אני עזבתי את הקיבוץ שלי עם מגן מיכאל בתחילת 66, אחרי השירות הצבאי. עברתי לעיר ועבדתי, כי זה היה מיתון. הזהירו אותי בקיבוץ שלא עוזבים מקיבוץ בזמן מיתון, אין עבודות, אין זה, ואני השבצתי ואמרתי, מי יכול עליי עם טרקטורים ודברים כאלה? אני בגיל 10 עם טרקטורים, חריש, קציר, כל הדברים האלה. וזה הותח בפניי, ובאמת ראיתי שאין עבודה. ואז אחד החבר'ה אמר לי, תשמע, יש לי, סידרו לי עבודה בשטיחים, להדביק שטיחים, למתוח שטיחים מקיר לקיר וטפטים ופה, לך תעבוד, אני חי אצל ההורים שלי, לך שיהיה לך משהו. ואז הלכתי ונכנסתי לעבודה ומאוד התקדמתי, למדתי את המקצוע ועשיתי אחלה רושם טוב ואמינות לגבי הבעל הבית שלי. ובימי שישי היינו יושבים החבר'ה, עושים מסיבות סלוניות, כל החבר'ה שהיו בצנחנים בחולון, והיינו עושים מסיבה סלונית והבנות היו מביאות עוגות וכל זה ורוקדים וכל זה, ובסוף הערב אני הייתי מוציא את הגיטרה שלמדתי כמה אקורדים והייתי מלמד אותם שיר שכתבתי, גם מילים וגם מנגינה. והדבר הכי גרוע אצלי, שאני לא יודע עד היום איפה השירים האלה, לא שמרתי ולא כלום, וזה היה פדיחה. אז עם החודשים שזה נמשך ככה, לקראת סוף שנת ה-60, משהו כזה, אומר לי אחד מהחבר'ה, בוא'נה, למה אתה לא הולך להופיע? אמרתי, מה אני הולך להופיע? להקה צבאית, לא הייתי, עניינים, אין לי קרדיט, אין לי כלום. אבל לא, תעזוב, אנחנו מכירים אותך מהצבא, אתה עם הראש שלך ועם החוצפה שלך יכול להיכנס לכל מקום. ואז לקחתי את האתגר, ויום אחד, ביום שישי אחרי הצהריים, הגעתי לחמם ביפו עתיקה. אני פוגש את אורי זוהר, והוא אומר לי, בחור, תגיד לי, מה מעשיך פה? אמרתי לו, הנה, באתי עם גיטרה, אני רוצה להופיע. זה היה הרבה רעיונות בחמם. אז הוא אומר לי, להופיע? רגע, היית בלהקה צבאית? אני אומר לו, לא. יש איזשהו להיט שהיית שותף לו? אני אומר לו, לא. אז הוא אומר לי, תראה, השותף שלי יגיע עוד מעט, נדבר איתו. ואז הגיע דן בן אמוץ, וסיפר לו את כל הסיפור עליי, והוא קורא לי, ואומר לי, תשמע, חבוב, בוא, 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 אני רוצה לדבר איתך. אין לך להיט, לא היית בלהקה צבאית, לא כלום, ואתה יודע, התעוזה שלך מוצאת חן בעיניי. הוא אומר לי, איפה גדלת? אז אמרתי לו, גדלתי במחנה יהודה בפתח תקווה. ונולדתי שם למעשה, ואחר כך גדלתי מגיל 9 בקיבוץ מעגן מיכאל, והייתי פנוי לכל מיני סוגי מוזיקה. גם אם זה קאנטרי, גם אם זה סול, גם אם זה ספרדית, גם אם זה איטלקית, גם אם זה עברית, שירי ארץ ישראל, כל הדברים האלה, וגם מוזיקה קלאסית. הייתי פתוח לכל, מגיל קטן. וגם ניגנתי חצוצרה. בקיבוץ ניגנתי חצוצרה, וזה היה ממש תענוג. וגם הייתי מדריך לריקודי עם, וגם רקדן ריקודי עם של הקיבוץ. זה לא יאומן, אה? וזהו. אז הוא אומר לי, רגע, אבל מה עשית בצבא? איפה היית בצבא? אז אני אומר לו, הייתי בצנחנים, מה? אני קיבוצניק, מה, אני אלך להקה צבאית? אמרתי, אני הולך לצנחנים. אמר, אופה, מתאים לי, מתאים לי, מתאים לי. אמרתי לו, מה מתאים לך? מה קרה? הוא אומר, אני מפתיע אותך הערב, ולא מגלה לך מה אני מתכונן להפתיע אותך. אז אמרת לו, על הכיפק. אז אני בא, אז הוא אומר לי, כן, אתה בא, אתה מופיע. אבל, משה, שלושה שירים בלבד, כולל הדרן. אמרתי לו, שלושה בלבד? הוא אומר לי, שלושה בלבד, ואל תעבור אותם. אמרתי לו, אין בעיה. ואז מגיע הערב, האולם מלא, מועדון נחמה מלא, ומתחיל רעיונות פה ושם, ופה ושם וזה, עד שהוא מגיע לזה שהוא צריך להזמין אותי. הוא אומר, קהל נכבד, אני לקחתי סיכון, ואני מאמין שאני אצליח בסיכון שלי. יש לנו בחור צעיר פה, שהוא בא וטען, אמר, אני רוצה לשיר. עשיתי לו תחקיר קטן, ואני החלטתי לתת לו את הצ'אנס. ואני חוץ מזה מצמיד לו, לפני השם שלו, בגלל שבצבא הוא שירת בצנחנים, והיה לוחם, אני מצמיד לו את השם, הצנחן המזמר, קבלו את משה הלל. אתה זוכר אילו שירים שרת שם? כן.
שרתי שיר אחד מלגניה של פרגוויוס, שרתי את של אילנה רובינה, בזיכרוני עולות פניך כמו מבעלה, לא יודעת, זה, ירדתי מחיות כפיים לעלות שוב, ואז נתתי את היודל, שירה בסגנון שוויצרי למילים שאני כתבתי, היה פיצוץ, ירדתי מהבמה, הקהל לא מפסיק למחוא כפיים, והוא עושה לי מהבמה, משה, בוא, תחזור, אבל שלושה שירים אמרת, אני עומד על מה שאני מבטיח, אני לא פורץ לפה ולא פורץ לשם, בוא, אבל הקהל רוצה, אמרתי לו, שלושה שירים, בשבוע הבא, וככה לא עליתי, ועכשיו זה נודע לאריה אבנרי, שעשה הרבה רעיונות, ולשמואל שי, שעשה הרבה רעיונות, ואז התחלתי לרוץ בין הרבה רעיונות, כמובן בחינם, והיה כיף לא נורמלי, ומיציתי את עצמי. ניסיתי את עצמי, ושרתי גם, אני שר קאנטרי, ואני שר גם בסגנון בלוז וגספל, ובסגנון, הייתי שר המון בפורטוגזית, ובספרדית, ובאיטלקית. סן רמו, באיטלקית, ובספרדית. היה כיף לא נורמלי, כי אנחנו מזוג גלויות, וזה היה פתוח לכולם. ואיך הגעת להקליט את השיר הראשון שלך? ככה, גרתי בחולון, בשכירות, והזמנתי אחד שהכרתי אותו, ונורא נורא התחבב עליי, עמי שביט, שהוא זמר, הוא גר בקירת עתה, ואמרתי לו, עמי, תשמע, בוא לתל אביב, בחייך, מה אתה גר שם בטיזן נבי, איך שאומרים? אז הוא אומר לי, אבל מושה, איפה, ומה, וזה, אמרתי לו, בוא, יש לי דירה, בוא נתחלק, בוא תגור איתי. ואז הוא אמר לי על הכיפק, והוא בא לגור איתי, את הציוד שלו, היה לי את הריהוט והכל, זו הייתה דירה של חבר ששכרתי ממנו שהוא היה בצבא קבע, ובאחד הימים הוא אומר לי, משה, אני רוצה שתבוא, תשמע, תגיד לי מה דעתך. אמרתי לו, על הכיפק, מה קרה? הוא אומר, בא לי לחן טוב. ואז הוא לקח את הגיטרה שלו והתחיל... והוא שר לי בטה-טה-טה-טה-טה את כל הנער עם הבנג'ו. אמר לו, רגע, הלכתי, הבאתי את הגיטרה שלי עם האקורדים, אמרתי לו, בוא נהיה, נעשה שנינו יחד את השיר הזה עם שתי גיטרות. אקורד וחצי יש לציין. כן, ואקורד וחצי, והכל בלה לה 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 לה. וככה שרנו את זה, וזה אומר לי, נו, מה דעתך? אמרתי לו, אתה יודע מה? לקחתי. אמר לי, מה לקחת? זה לחם שלי, יצרתי את זה בשבילי. אמרתי לו, עמי, לקחתי. לא יעזור לך כלום. ואז הרמתי טלפון לתרצה אתר זיכרונה לברכה,